שלום לכם, שמי דוקטור קימויאר. יש לי כמה מאות חברים כאלה בפייסבוק, והם שואלים אותי, תגיד דוקטור קימויאר, אתה באמת דוקטור או שאתה כמו דוקטור שקשוקה או דוקטור לקי? מה זאת אומרת? בוודאי שאני דוקטור, אני דוקטור אמיתי. אז אם אתה דוקטור אמיתי, הם אומרים, אז אולי סוף סוף תסביר לנו על קימותרפיה. בשביל מה אתם צריכים לדעת על קימותרפיה? מה זה יועיל לכם? הנה, קחו למשל את מוישה. מוישה, אח של מרים ואהרון כהן. נו, ההוא שהוציא אותנו ממצרים. הוא לא ידע מה זה קימו כל ימי חייו, אבל חי עד 120. לכם אני מאחל שלא תדעו קימו כל ימי חייהם ותחיו עד 120. אז בשביל מה לכם לדעת על קימו? טוב, ומה על הסטטיסטיקה? אתה אומר שאתה דוקטור אמיתי, אז בטח סטטיסטיקה אתה מאמין בה. בוודאי שאני מאמין בה. עלק סטטיסטיקה בינינו, הכל חרטה ברטה. לא מאמין לסטטיסטיקה ולא מאמין לסטטיסטיקאים. אבל מה? לא נעים להשמיץ קולגות. ואז אומרים לי, קח למשל את האגודה למלחמה בסרטן. אגודה רצינית. תורמים לה הרבה כסף. בצדק אני אומר. ומה הם עושים בכסף לדעתך? הם לוקחים את הכסף, נותנים אותו לדוקטור כמוך, שיעשה להם סטטיסטיקות. ואז הם מפרסמים את הסטטיסטיקות בטלוויזיה. למשל, הם אומרים שכל יום מתגלים 9 מקרים חדשים של סרטן המעי הגס. אז מה רע בזה? לא רע. ואחר כך הם אומרים שבכל יום מתים 4 אנשים מהמעי הגס. ונניח שיש לך סרטן במעי הגס. איך היית מרגיש כשהיית רואה פרסומת כזאת שאומרת שכל יום 4 מתים מסרטן המעי הגס? האמת, הייתי חוטף דיכאון לשבוע. אז מה אתה אומר, דוקטור קימויאר? האגודה למלחמה בסרטן עושה טוב לחולים? האמת שעכשיו אני לא בטוח. טוב, אתם יודעים מה, אוקיי, נשברתי. אסביר לכם מה זה קימותרפיה. אבל זה לא חומר קל. זה חומר קשה ומורכב. אז תעבירו את כל הסלולרים שלכם למצב סיילנס, תתקרבו למסך ותתרכזו. טיפול קימותרפי מוצלח זקוק ל6 עזרים. לא פחות, 6 עזרים. העזר הראשון זו הקורסה שאני יושב עליה. אסור לקורסה שתהיה נוחה מדי. תשאלו למה? אם הקורסה תהיה נוחה מדי, המטופל יכול להירדם. ואם המטופל יירדם, הוא לא ייהנה מהטיפול. לא חרם. כן, הוא אומר שזה עובד, אבל אסור גם שהקורסה לא תהיה נוחה. כי אז המטופל יכול להתלונן לשירות לקוחות, ואפילו לנטוש ולעבור לעשות טיפול בבית חולים אחר. ואנחנו לא רוצים את זה. העזר השני זה השולחנון הזה. שולחנון מפליא ביותר. יש לו 3 קומות, ומתחת לקומת הקרקע יש לו 4 גלגלים עגולים. אפשר לשים עליו כל מה שבא לכם. אפשר לשים עיתונים, אפשר לשים כוס מים, אפשר לשים טישו חדש, אפשר לשים טישו משומש, אפשר לשים טישו משומש ומקופל,
וגם אפשר לשים את הדבר הזה. זהו מכשיר סלולרי שבעזרתו אפשר גם לדבר וגם לשלוח אס.אם.אס. ואפילו יש לו מכסה, ממש מכשיר פלאי. העזר השלישי זה החוט הלבן הזה, שבקצהו יש כפתור אדום. כאשר לוחצים על הכפתור האדום נשמע צפצוף מה זה מעצבן בעמדת האחיות. אממה, לפעמים יש תקלה ואין צפצוף. מה עושים? שולחים את המלווה של המטופל לעמדת האחיות לבדוק מה קורה. הולך המלווה, חוזר אחרי דקה. היית בעמדת האחיות? כן. יש צפצוף? כן. יש שם אחיות? כן. אמרת להם שאני זקוק לסיוע? לא. למה לא? לא ביקשת. רק אמרת שאני אלך לבדוק אם יש צפצוף. מה אני אגיד לכם? המלווה הפרטי שלי הוא לא בדיוק העיפרון הכי מחודד בקלמר. העזר הרביעי זה הקורסה של המלווה. לא משהו יותר מדי נוח או מפואר, אבל בהחלט סביר. אסור שהקורסה הזו, שהכיסא הזה יהיה נוח מדי, כי אז המלווה עלול להירדם. אנחנו לא רוצים את זה. אסור גם שהכיסא הזה לא יהיה נוח, כי אז בטיפול הבא המלווה ימצא 1000 תירוצים למה הוא לא יכול לבוא לעזור. העזר השישי זאת הטלוויזיה שאתם רואים. שימו לב, המקום שבו אני עושה את הטיפול הוא כל כך אוריינטד למטופלים שלו, אפילו הוא השקיע כסף וקנה את הערוץ המיוחד של האח הגדול. מה הבעיה בטלוויזיה הזאת? שאין לה קול, אין סאונד. למה אין סאונד? תחשבו מה היה קורה אם כל מטופל היה שומע ערוץ אחר בקול רם. אפשר היה להשתגע. אבל אפשר לחבר אוזניות. תגידו, וואלה יופי, ממש טיסה מחלקה ראשונה. עוברת דיילת, מחלקת אוזניות, סבבה. לא מטוס ולא עגלה, אין דיילת ואף אחד לא מחלק אוזניות. מי שרוצה מביא מהבית. אבל תמיד שוכחים להביא אוזניות, ולכן אנחנו שומעים את הטלוויזיה בלי סאונד. תחשבו, אח גדול בלי סאונד. ממש קשקוש. העזר האחרון זה העמוד הזה. בראש העמוד יש כמה ורדים, עליהם תלויות השקיות. לאלה שיש להם פרוטקציה, יש להם קשרים בהנהלה, מוסיפים לעמוד גם את המכשיר החשמלי המפואר הזה. התפקיד שלו זה לבסט את קצב זרימת החומר מהשקיות אל המטופל. עד כאן 6 העזרים, אבל כל העזרים יהיו 6-10 מיליון, לא יכולים להחליף את מגע ידיה של אחות אחת. האחות היא זו שאחראית על כל הטיפול. בשלב ראשון היא מחדירה לאחד מהוורידים שלך מחט בצורת צינור. את המחט היא מדביקה לגוף עם מדבקה. הנה, תראו את המדבקה שלי. אני פזמניק, אני מישהו ותיק, ולכן מתחת למדבקה יש לי מין התקן מיוחד ששתלו לי מתחת לאור. ההתקן הזה מחובר מצד אחד לווריד ומצד שני יש בו חור שלתוכו האחות מכניסה את המחט הצינורית. המחט הצינורית מחוברת לצינור, ובצינור יש כל מיני פלסטיקים כאלה שמשמשים כברזים.
לפעמים יש לצינור גם פילטרים או מסננים. הצינור במקרה שלי עובר דרך המכשיר המווסת, והוא מחובר לשקית עם החומר. החומר זורם דרך הצינור והמחט לתוך מערכת הדם, והורג את הסרטנים. זהו? אז עושים טיפול אחד והכל בסדר? אין יותר סרטנים? לא. הבעיה היא שיש כמה סרטנים קטנים, פיץ קלח, פיץ קלח. וכשבא החומר הם מתחבאים, וברגע שהחומר נגמר הם חוזרים לפרוח ולצמוח. אז הטיפול הבודד בוודאי לא מספיק. לפעמים גם עשרות טיפולים לא מספיקים, אבל אנחנו נהיה אופטימיים. עד כאן על הטיפול הכימותרפי הכללי. אבל יש גם פרוטקציונרים, כמו בכל מוסד. הפרוטקציונרים האלה, ברגע שמסיימים את הטיפול, נותנים להם להמשיך אותו גם בבית. מה עושים? לוקחים משאבה מיוחדת שנראית כך. למשאבה הזאת יש צינור שאותו מחברים במקום הצינור של האינפוזיה. מכניסים את המשאבה לתוך פאוץ' כזה, כמו שאתם, יש לכם שאתם נוסעים לחוץ לארץ, אבל במקום כל מיני עזרים קטנים, יש פה את המשאבה עם החומר, והחומר הזה עם המשאבה מחובר אליכם במשך יומיים, ואחרי יומיים, כשנגמר החומר, הולכים לאחות מיוחדת שמנתקת אותו. אבל זה כאמור רק עם פרוטקציה. עד כאן על טיפול הכימו, אבל שלא תחשבו שהעסק יסתיים. הכנתי לכם שיעורי בית, ובשבוע הבא יהיה בוחן. החומר שאתם אמורים לקרוא נמצא בדף פייסבוק שנקרא ניסן חולה הסרטן. מה זה ניסן? מי זה ניסן? מאיפה הקרצת את השם הזה? ניסן זה שם הקוד שלי. כשנרשמתי לפייסבוק החלטתי לעבוד עליהם. במקום להכניס את השם שלי דוקטור קימויהו, אמרתי שקוראים לי ניסן. אבל למה ניסן? מי קורא היום לעצמו או למישהו אחר ניסן? ממש שם מגעיל. אנחנו מציעים לך שתחליף אותו. לא אחליף שום דבר, ובכלל זהו, נמאס לי מהשאלות שלכם. זהו, השיעור הראשון הסתיים. בשבוע הבא ניתן עוד שיעור, והפעם השיעור יהיה על איך מתפעלים טלוויזיה שעומדת על בסיס שגובהו 2 מטר. רמז, יש לנו שלט. זהו.